ערב טוב לכולם. השאלה שלנו, הנושא שלנו הערב בעזרת השם, זה איך מתמודדים עם רוגז, והאם יכול להיות גם צד חיובי ברוגז, האם יכול להיות רוגז מתוקן, האם מידת הרוגז היא ברת תיקון, או שהיא רק דבר שצריך להרחיק אותו, במיוחד בחיי המשפחה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהדבר שהכי מזיק לחיי נישואין זה רוגז. הסיבה שמתעסקים בזה דווקא עכשיו, בגלל שבספר יצירה, אז יש לנו חושים לכל אחד מהשבטים, אנחנו רגילים לכל אחד מהחודשים, גם לכל אחד מהשבטים, אנחנו רגילים בדרך כלל לחמישה חושים, חמישה חושים ממשיים, ובחסידות לפעמים גם מתייחסים לחמשת החושים שאנחנו מכירים, שזה טעם, ריח, מישוש, שמיעה וראייה, חושים הממשיים, אבל בספר יצירה מופיעים 12 חושים. בספר יצירה כל חוש מותאם לאחת מהי"ב אותיות פשוטות. ה-22 אותיות מתחלקות לשלוש אימות ושבע כפולות. שלוש אימות זה אמש, א' מ' ש' ושבע כפולות אלה ב' ג' ד' כ' פ' ר' ת'. כאשר אנחנו מורידים בסך הכל אלו 10 אותיות אימות ופשוטות, ונותרו לנו מתוך 22 אותיות, נותרו לנו עוד 12 אותיות. את 12 אותיות האלה, אז ספר יצירה מקביל ל-12 חודשי השנה, ולאיברים בגוף, ובין השאר, הוא מקביל אותם גם לחושים מיוחדים. החוש של חודש טבת זה חוש הרוגז, זה קצת נראה לנו משהו מצחיק לקרוא לרוגז חוש, אבל באמת חוש זה גם מלשון תחושה, כל מיני תחושות שאנחנו מרגישים. אז החוש של חודש טבת הוא חוש הרוגז, ואנחנו הערב ננסה בעזרת השם ככה קצת לדבר על רוגז, ובעיקר אם אפשר להמתיק את הרוגז. זה שרוגז הוא דבר בעייתי, כולנו יודעים, ובאמת כתוב, הרב מסביר את זה, הוא אומר שכעס והקפדה הם שני הדברים שהכי מסוכנים לשלום בית. הדבר הזה הוא כבר אצל חז"ל, אנחנו יודעים, כתוב שאיש ואישה, אם זכו אז שכינה ביניהם, ואם לא זכו אז אש אוכלתן. איזה אש אוכלתן? מי האש שאוכלת אותם? אז יש שני סוגים של אש, אש זרה שיכולה באמת לשרוף את הבית, לחלות את הכל. האש הזאת זה אש של זנות, אש של תאווה, ואש של כעס. חז"ל באמת אומרים ששני הדברים האלה, אומרים שזנות בביתה כיכר אלה סומסום, שזנות בבית זה כמו תולעת שמזיקה לסומסום, שיכולה להיות תולעת שזה אוצר גדול של סומסום, יש תולעת שבלי לשים לב היא אוכלת שם והורסת את הכל, ואותו דבר גם תוקפה בביתה כיכר אלה לסומסום, שגם הכעס בבית הוא כמו אותה תולעת שהיא מחלה את הסומסום, שפתאום אתה מגיע ואתה רואה שהכל התקלקל, זה מין סוג של נזק שקט שקורה, שלא שמים לב אליו. אז אלה שני דברים שהכי מזיקים, זה אש ששורפת את הבית, זה אש שקורית, שמגיעה כשבני הזוג לא זכו, לא זיקחו את עצמם, אם הם זכו אז שכינה ביניהם, זה היוד של האיש והאי של האישה, זה הזכו. בכל אופן, אז אלה שני דברים שהכי מזיקים, ואם נתמקד ישירות בנושא של כעס, אז באמת הרב מסביר שכעס והקפדה אלה שני הדברים שהכי מזיקים לשלום בית. מה ההבדל בין כעס להקפדה? זה יותר כמו מין חילוק בין שכל ורגש. כעס, הביטוי של כעס הוא רתיחת הדמים. עצבנות, אדם מתעצבן, אדם רותח, בן אדם כועס, כמו שאנחנו אומרים כועס. מה זה הקפדה? הקפדה היא דבר הרבה יותר עדין. הקפדה זה מה שאנחנו קוראים לו היום בשפה שלנו ביקורתיות. ביקורת, יש הרבה צדדים, הרבה דרכים איך להתייחס לביקורת. יש צד גם של לאהוב ביקורת, לפחות ביקורת כלפיך. כתוב בלוח היום, הרב רש"ב אומר שאהב את הביקורת, כי תעמידך על הגובה האמיתי, זה מה שיעזור לך באמת להגיע למקום הנכון. אבל בזוגיות, ביקורתיות זה אחד הדברים שהכי הכי הורסים ומזיקים, אפילו במידה מסוימת, אם אנחנו קושרים את ההקפדה, את הביקורת, קושרים אותה יותר למוח, אז זה באמת יתרון השכל על הרגש,
שהקפדה במקום מסוים, בבחינה מסוימת, יכולה להזיק לחיי נישואין, יכולה להזיק לשלום בית הרבה הרבה יותר ממה שהכעס של רתיחת הדמים עלולה להזיק. איך אנחנו מתמודדים עם עם הביקורת, עם הכעס, עם אמרנו קודם שיש שני סוגים של אש שיכולים לחלות את הבית. אוקיי, יש אש של תאווה ויש של ביקורת, אש של כעס. אז אש של תאווה זה דבר שאנחנו יכולים גם להפוך אותו לקדושה. איך אפשר להפוך את התאווה הזאת לקדושה? אז יש אש קודש שצריך שתהיה אהבה בין בני הזוג, והאהבה הזאת היא לא רק איזו אהבה פלטונית, אהבה ש... כמובן שאנחנו בעד אהבה שאינה תלויה בדבר, שזו אהבה שהיא קיימת ונמצאת ומתמדת, אבל האהבה בין בני הזוג זאת היא אהבה שגם באה לידי מימוש, וצריך שבתוך האהבה הזאת היא גם תהיה הלשון שבמשלי זה תאוות צדיקים אך טוב. זאת אומרת שיש גם תאווה קדושה, את התאווה הרבה הרבה יותר קל לעלות לקדושה. כעס זה דבר שהרבה יותר... שוב לא נגיד שאי אפשר לתקן אותו, אבל כעס זה דבר שצריך להרחיק אותו לגמרי, זה יותר דבר שאנחנו מתייחסים אליו כדבר שלילי לחלוטין, שאנחנו רוצים לגמרי להרחיק ולא רק לתקן אותו. רואים את זה גם הרמב״ם אומר, הרמב״ם אומר שהכעס זה מידה מאוד מאוד רעה, אומר שכעס זה אחת המידות שבן אדם, כשהרמב״ם מדבר, אז הוא אומר שיש דברים, שיש דרך המיצוע, הוא מסביר מהו שביל הזהב, שיש איזה דרך שהיא הדרך האידיאלית, שבן אדם כשהוא רוצה לתקן את המידות שלו, אז הוא צריך לפעמים אולי לזוז לאיזה קיצוניות אחת בשביל להגיע לאמצע, אבל בסופו של דבר הוא צריך ללכת בדרך המיצוע. הוא אומר אבל שיש דברים שלו, הוא אומר שכעס זה דבר שצריך להרחיק אותו לגמרי, הוא אומר שכעס זה דבר שבן אדם צריך להתרחק ממנו לגמרי, וללמד את עצמו לא לכעוס, אפילו על דבר שראוי לכעוס עליו. וזה גם במיוחד, במיוחד, הרמב״ם מדבר באופן כללי על כעס, במיוחד בתוך המשפחה, בתוך הבית, זה אחת הסגולות, חז"ל בהרבה מקומות, שדנים, שואלים, כל מיני תנאים, אמוראים, חכמים, במה הארכת ימים? אז הראשון, בסבב שאלות האלה, אומר, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי. לא להקפיד בתוך הבית, זה סגולה לאריכות ימים, וזה גם סגולה לשלום בית, סגולה טובה לשלום בית. בסדר? אז יש אנשים ברוך השם שזכו לזה. אם מישהו מאיתנו זכה, בשלב הזה הוא יכול לעזוב את הזום ולהמשיך הלאה. אבל יש מי שעוד לא זכה לדבר, זה יכול להישאר איתנו כאן בשיעור. אנחנו לא כולנו עדיין הצלחנו לגמרי 100% להרחיק את הכעס מהנפש שלנו בצורה כזאת. אז באמת, קודם כל אנחנו ננסה ללמוד איך אנחנו יכולים להימנע מכעס, מה אפשר לעשות בשביל להימנע מכעס. ואם בסופו של דבר כן כועסים, אז מה עושים? לא הצלחנו להימנע, ניסינו, השתדלנו, למדנו עכשיו כל מיני עצות שננסה בעזרת השם ללמוד הערב איך נמנעים מכעס, לא הצלחנו, כרגע אנחנו כועסים. אז מה עושים עכשיו? אז יש בו, כמו בכל דבר, יש עבודה פנימית ויש סגולות, יש פנימי ומקיף. אז העבודה הפנימית, להתרחק מכעס, באופן כללי, העבודה הפנימית שהאדם צריך בשביל להתרחק מהכעס, אז זה להכיר בשפלות שלו. זה גם הרב מסביר את זה בשכינה ביניהם, הוא אומר שהדרך היחידה, הרב מדגיש שם שהיא עיקרית ויחידה, ואם זה לא מספיק ברור בספר, אז בשיעורים של הרב על שכינה ביניהם, אז הוא מסביר שזאת היא הדרך היחידה, והיחידה לשלום בית וכל דרך אחרת, אז היא לא דרך אמיתית. הוא אומר, הדרך העיקרית והיחידה להימנע מכל מיני כעס והקפדה, שבן אדם צריך להכיר בשפלות של עצמו. אדם צריך, כולנו מכירים את פרק בעבודת השם, והייתי שפל בעיניי, ואדם צריך להרגיש את השפלות שלו. לא מגיע לי כלום, כי אני לא שווה כלום, זה השפלות. למה באדם מקפיד? למה הוא כועס? שוב, אמרנו שהקפדה הזאת ביקורת, וכעס זה יותר רתיחה. אוקיי, למה אני כועס? למה, מה כל כך מעצבן אותי? שלא עושים מה שאני רוצה. אם אני רוצה איזה משהו, ודברים לא קורים כמו שאני רוצה. בבית, אשתי לא עושה משהו שאני רוצה, ילדים לא רוצים, לא עושים משהו שאני רוצה. וסתם ככה המציאות לא בדיוק זורמת כמו הרצון שלי. אוקיי, אז מה אני מרגיש? אני מרגיש שיש את הרצון שלי. שהרצון שלי הוא משקף את איך שהמציאות אמורה להיראות. אבל, ופתאום הדברים לא קורים כמו שאני רוצה. אז זה מאוד מאוד מכעיס אותי. זה יכול להכעיס אותי עד כדי כך שאני רותח.
אם אני בן אדם יותר קר, יותר מיושב, יותר שכלי, אז אני לא רותח, זה לא מספיק אלגנטי להתעצמן, אבל יש לי הרבה הרבה ביקורת. אני בא ואני מסביר, תקשיבי, זה וזה וזה, הדברים האלה שאת עשיתם לא בסדר, למה עשית ככה? לא צריך לעשות ככה. למה אני חושב שלא צריך לעשות ככה? כי אני בטוח שלא עושים ככה, כי זה לא תואם את הרצון שלי. אוקיי, אז בעצם, מאיפה זה מגיע? זה מגיע מזה שאני מלא בגאווה. אני מלא בגאווה, אני ברור לי, שהזולד, במיוחד אשתי, כל המציאות, הם צריכים להתאים את עצמם אליי. אם אשתי לא מתאימה את עצמה אליי, ולרצונות שלי, ולמחשבות שלי, וזה יכול להיות אשתי, אבל שוב, פשוט אשתי בדרך כלל, בת הזוג, בן הזוג, הם הדמויות שהכי הכי קרובים אליי. לכן בסופו של דבר, כל הדברים האלה הם כלפיהם. אבל זה גם נוגע לכל מערכת יחסים של בן אדם עם הסביבה שלו. זאת אומרת, ברגע שבן אדם כועס, זה מראה שהנה אני חשבתי שהמציאות צריכה להיות באיזו צורה מסוימת, חשבתי שהמציאות צריכה להתנהל לפי איך שאני חושב, לפי איך שאני מרגיש, ופתאום היא לא, הדברים לא קורים כמו שאני רוצה. בסופו של דבר, על מי אנחנו כועסים? אם אנחנו, יש לנו מספיק אמונה, אז כל הכעס בסוף גם מתנקז על הקדוש ברוך הוא. מתנקז כלפי הקדוש ברוך הוא. נו, הקדוש ברוך הוא באמת, ככה אתה רוצה, ככה, לא, לא ככה צריך לנהל את המציאות. הפסוק אומר, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף לי בו, בסופו של דבר אנחנו מאשימים את הקדוש ברוך הוא וכועסים עליו, אבל בסדר, אנחנו כועסים גם על האנשים שסביבנו. אז עוד פעם, אם אני רוצה לא לכעוס, אני צריך פחות להתגאות, ברגע שאני ברור לי שהעולם צריך להתאים את עצמו אליי, שהמציאות צריכה לזרום לפי הרצונות שלי, שאם אני חושב שמשהו נכון, אז ככה אשתי צריכה לעשות, ואם אני חושב שמשהו לא נכון, אז אשתי ככה צריכה לא לעשות. וממילא אם אשתי או שוב כל בן אדם אחר שסביבי הוא לא מספיק התאים את עצמו אליי והוא לא מספיק עושה את מה שאני רוצה, הוא לא מספיק מגשים את הדמיונות שלי על איך המציאות צריכה להיראות, אז מאוד מאוד מכיס. אז איך נפטרים מזה? אז כמה שאני יותר ענב, כמה שיש לי פחות ציפיות ופחות דמיונות מבן הזוג, מבת הזוג, ממילא יש גם פחות אכזבות וכעסים, חשוב לדעת. יכול להיות שאני אומר, טוב, אני לא מצפה כלום. כשאני אומר לאשתי, או כשאני אומר לעצמי, אני לא מצפה מאשתי כלום, אני יכול לבוא לזה משני מקומות שונים. אני יכול לבוא לזה ממקום מאוד חיובי, מאוד טוב. אני לא מצפה ממנה כלום, כי לא מגיע לי כלום. לי לא מגיע שום דבר. אני יודע שאני לא שווה כלום. עד שלא נבראתי אני כדאי, עד שלא נוצרתי אני כדאי, ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי, אפר אני בחיי, קל וחומר במיטתי, הרי אני לפניך, ככלי מלא בושה וכלימה, ככה אדם צריך להרגיל את עצמו, חותם תפילת היום הקדוש. אז זה צד אחד של לבוא להגיד, אין לי אכזבה, כי אין לי ציפיות. למה אין לי ציפיות? כי אין לי שום דבר. כי באמת לא מגיע לי שום דבר. זה ראש מתוקן יחסית, אם אדם באמת מצליח שזה יהיה אמיתי אצלו. החוסר ציפיות, חוסר אכזבות הפחות טוב, זה שבאדם אומר, בסדר, אשתי לא ציפיתי ממנה לכלום, אז אם אני לא מצפה ממנה לכלום, באמת כלום, זה לא בגלל, אין לי באמת כסף, אבל זה לא בגלל, מקרה כזה, זה לא בגלל שאין לי גאווה, זה לא בגלל שאני מרגיש שלא מגיע לכלום, אני פשוט לא מצפה ממנה, כי אני מאוד מאוד מקטין אותה, אני מאוד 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 מקטין את הדמות שלה, וזה מקום לא טוב. אז עוד פעם, אם אנחנו רוצים להימנע מכעס, הדבר הראשון זה להימנע מגאווה, יש רמז שמובא בספרים שכעס בגימטריה זה 150, ש-150 זה 10 פעמים גאווה, גאווה בגימטריה זה 15, כן, נכון, נותנו בחשבון, כן, גאווה בגימטריה זה 15 וכעס זה 150, אז כעס זה 10 פעמים גאווה, מה זה אומר שזה 10 פעמים גאווה? אנחנו יודעים, לומדים את זה עכשיו בדיוק בתניה, שיש את 10 כוחות הנפש בדיוק היה בה, בתניה של היום, בתניה של הימים האחרונים, יש את 10 כוחות הנפש. הכעס בפועל, כשהכעס יוצא, זה כשהגאווה היא מתפשטת ל10 כוחות הנפש. אם הגאווה תופסת אצלי את המושכל שלי, את השכל שלי, ואת הרגש שלי, ואת הנהי שלי, את המוטבע שלי, אוקיי, אז ממעלה, מזה צומח הכעס, מזה ההתפשטות הזאת של הגאווה, 10 פעמים גאווה, ההתפשטות הזאת של הגאווה, היא מה שיוצר כעס. וגם לצד השני, כעס במספר קטן, מספר קטן זה אומר שאני מחשב כל אות
רק לפי האחדות שלה, לכן כף זה 2, ועין זה 7, וסמך זה 6, אז 2 ועוד 7 ועוד 6 זה גם 15, זה גם שווה גאווה. אז עוד פעם, הסגולה הראשונה, הדרך העיקרית, שזה לא סגולה, זה עבודה. סגולה, כמו שנראה, תכף יש סגולות פחות, יותר סגולתיות, יותר מקיפיות. אז הדרך הראשונה באמת להימנע מכעס ולהימנע מהקפדה זה להכיר את השפלות שלי, להרגיל את עצמי, להתבונן בזה שלא מגיע לי כלום, כי אני לא שווה כלום. ממילא אני לא מצפה שום דבר, אני לא חושב שהמציאות צריכה להתנהל לפי הדמיונות שלי ולפי הרצונות שלי. לא אני זה שבאמת מנחה איך העולם צריך להיראות. ואז ממילא אני לא מאוכזב, אין לי שום כעס. וככל שאני יותר מודע באמת לחסרונות שלי, ככל שאני יותר מודע לחולשות שלי, הרבה פעמים גאווה, זה שבדרך כלל גאווה, זאת שאני מאוד מאוד מעצים, מעצים עד הגזמה חוזקות שלי ונקודות טובות אצלי, ומגמד ומתעלם, לפעמים ממש קובר את הראש באדמה, מתוך התעלמות מהחולשות שלי. ככל שאני יותר מודע לחסרונות שלי, ככל שאני יותר מודע לחולשות שלי, וממילא אני גם מודע לזה שיש לי המון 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 עבודה של תיקון עצמי, יש לי הרבה הרבה מה לתקן את עצמי, יש לי הרבה הרבה יותר סבלנות כלפי החסרונות של הזולת, קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים, ככל שאני מודע לזה שאני צריך קודם כל לתקן את עצמי, בסדר, אני אגמור לתקן את עצמי, הלוואי שעד סוף ה-120 שנה פה בעולם אני אזכה, לסיים לתקן את עצמי, אבל כשאני אגמור לתקן את עצמי, אני יכול לבקר אחרים, אני יכול להתחיל לתקן אחרים, אז אני אולי אוכל לעבור לתקן את אשתי, אוקיי, אבל כל עוד אני מודע כל הזמן לזה, שיש לי המון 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 עבודה עצמית, של תיקון עצמי, שיש לי הרבה חסרונות, הרבה חולשות שאני צריך להתמודד איתם, יש לי המון המון עבודה, זה נותן לי המון המון סבלנות ביחס לחסרונות של הזולת. מה יש לי להסתכל בכלל על החסרונות של הזולת? מה יש לי להסתכל בכלל על העבודה של הזולת לתקן את עצמו? אוקיי, מאלה, אז זה כבר לא מרגיז אותי, שאני רואה חסרונות אצל הזולת, אז זה כבר לא מרגיז אותי. אז עוד פעם, זה שני צדדים של אותה התבוננות, מצד אחד להרגיש איך לא מגיע לי שום דבר. אוקיי, זה השפלות, ונחנו מה? והייתי שפל בעיניי, אני בשפלות ואני בביטול, ואני מרגיש שלא מגיע לי שום דבר. ומהצד השני אני יודע שיש לי המון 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 עבודה, שיש לי המון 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 מה לתקן אצל עצמי, וככל שאני מודע למה שיש לי לתקן אצל עצמי, אז אין לי, יש לי הרבה יותר סבלנות לחסרונות של הזולת, ואין לי עכשיו מה להתעסק בכלל עם מה לנסות לתקן את הזולת. מה קורה כשאני מרגיש שכועסים עליי? אוקיי, אני בא ואני לומד בספרים ושומע בשיעורים פה בזום והכל, שכעס הדבר שהורס את שהורס את השלום בית, דבר שהורס את המשפחה, שמזיק מאוד. אוקיי, אז מה אני עושה כשכועסים עליי? אז הנה, היא הורסת לנו את הזוגיות, היא הורסת לנו את השלום בית, כך אני עלול לפעמים להרגיש. אז לא, זה שיש לי שפלות פנימית, זה עוזר לי גם באמת לקבל נכון כעס שמופנה אליי. מעבר לזה שאנחנו יודעים שכתוב, עשה לו עזר כנגדו, זכה עזר, לא זכה כנגדו, שכל התנגדות של האישה כלפי האיש שלה זה בסך הכל בגלל שהאיש לא זכה, דיינו לא זיכך את עצמו, והאישה היא בדיוק זאת שעוזרת לי לתקן את עצמי, וממילא כל דבר שאני מרגיש מאשתי כלפיי זה פשוט שיקוף כלפיי של משהו שאני צריך לתקן, שצריך לעבוד עליו ולהתמודד איתו. זה נקודת התבוננות כללית. מעבר לזה, אני באמת צריך, בדוגמה הזאת, אני עכשיו מרגיש שיש פה איזה אש של גיהנום, יש פה עכשיו כעס, שהכעס הזה, כי אני לא מרגיש, שוב, הכעס הזה, זה שכועסים עליי, זה באמת באשמתי. אוקיי? זה באמת בגללי, זה באמת מגיע לי, כי אני לא זכיתי. אם הייתי זוכה, דיינו מזכך את עצמי, מתקן את עצמי, אז אף אחד לא היה כועס עליי. אבל אם עכשיו כועסים עליי, ואני מרגיש שיש פה גיהנום, אז אני צריך לזכור שגיהנום בגימטריה גם זו לטובה. מה זה גם זו לטובה? שגם הדבר הזה עכשיו הוא דבר טוב, להאמין בטוב של מה שקורה, גם אם זה נראה לי גיהנום, לזכור שזו אותה גימטריה, זה מהגימטריות שכדאי לזכור, שטוב לזכור. ומלא להבין, מה יכול להיות טוב בזה? יש פה כעס, אמרנו שזה
שתוקפה בבית הכיכר אל הסומסום, הכעס הזה הוא כמו התולה של הסומסומים. מה יכול להיות הטוב? הטוב זה התיקון בשבילי, אני צריך לדעת שזה התיקון בשבילי. אם אני מרגיש שזה, מה התגובה העיקרית שלי כשכועסים כלפי, אז אני כועס בחזרה, יש פה איזה מדורה, איזה אש, אמרנו קודם, זה דימוי של איזה אש, יש פה איזה אש של מריבה, הדבר הכי מצוי, ויחד עם זה גם הכי גרוע שאני יכול לעשות, זה לקחת עוד איזה בקבוק של דלק, עוד איזה ג'ריקן לשפוך לתוך האש של המריבה הזאת. ברוך אתה אדוני, אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כשאני מרגיש שגם זו לטובה, שמה שקורה כאן זה כרגע דבר טוב, ויש פה תיקון, מה שקורה עכשיו הוא תיקון בשבילי, גם התיקון הזה לא נעים, הרבה תיקונים לא בהכרח נעימים, יכול להיות שזה הדבר הכי לא נעים שיש, כשכועסים עליי, כשאולי אפילו צועקים עליי וכדומה, אוקיי, ברגע שאני מרגיש שיש פה זה תיקון, אז אני, זה פה אצלי שני דברים, זה עוזר לי להימנע מ... להוסיף דלק למדורה הזאת, לאש המריבה הזאת, ועל ידי ההתבוננות הזאת, זה גם ממתיק מאוד מאוד את, ממתיק מאוד את הזעם ואת הכעס שמופנה כלפי של בן או בת הזוג. כמו בהרבה תיקונים, שכשבן אדם מודע לזה שמה שקורה לו עכשיו זה תיקון, אז ממילא... התיקון כבר נפעל, וכשהתיקון כבר נפעל אז זהו, אז הכל בסדר, זה ממתיק את הכל. התחנו שיש גם סגולות, אז באמת הרב מביא כמה סגולות, יש מהאריזל, האריזל אומר שהתיקון לכעס, זה כל מיני מהדברים שמלחיצים אנשים, יש, כשלומדים טניה, אז מה לומדים דבר ראשון? אז באחד המקומות יש המלצה של הרבי, להתחיל עם איגרת התשובה, יש רב, דמות מפורסמת, יהודי ש... בן דורנו, שסיפר פעם שהוא רצה להיות חבדניק, בצעירותו הוא רצה להיות חבדניק, ואז הוא התחיל ללמוד את איגרת התשובה, וכשהוא למד את איגרת התשובה, אז הוא ראה שם שכתוב ש... אדמור הזה כן מביא את כל התעניות שאריזל מביא, הוא נותן דוגמאות, מה הדוגמאות ששמע, שאם מישהו הוציא זרע לבטלה, אז התיקון הזה זה פעידה לתעניות, צריך להתענות 84 תעניות. אוקיי, ואריזל גם מביא שם שמי שכועס, אז צריך לתנות קוף נונה אלף תעניות, ואדמור הזה כן אומר שם שמי שבדורותינו אלה שלא שייך להתנות, אז לפנות את הכל בצדקה, ואותו יהודי סיפר, אותו תלמיד חכם סיפר, שהוא עשה חשבון כמה כסף זה יוצא, כל מה שהוא חייב, ואז זה גרם לו להחליט שהוא לא רוצה להיות חבדניק. בכל אופן הזה, אריזל אומר שכעס בגימטריה זה 150, אם הכולל זה 151, אומר אריזל, צריך להתענות על כל פעם שבן אדם כועס, אז הוא צריך להתענות 151 תעניות. שוב, רק בשביל השוואה, זה כמעט פי שתיים ממה שצריך להתענות על פגם הברית, שזה דבר חמור מאוד, וזה המון המון תעניות. בן אדם, מספיק שבן אדם יתבונן בזה שהוא צריך, על כל פעם שהוא כועס, הוא צריך קוף נונה לפתעניות, זה כבר מן הסתם יעזור לו קצת להוריד. אז כמו שאמרנו, בדור שלנו באמת, לא שייך סיגופים, תעניות זה לגמרי מחוץ לתחום, אדמור זה כן אומר שכבר בתקופתו זה לא שייך, ולאורך הדורות זה יצטמצם עוד יותר ועוד יותר, עד שהרבי מלובביץ' שאלה לחלוטין, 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 כל תענית שהיא לא תענית חובה על פי שולחן ערוך. אבל זה כן דבר שהוא יכול, זה המלצה לא רעה בכלל, שבני זוג שהם רואים שאצלם שזה נטייה כזאת לכעס, אז שבן אדם ייתן לעצמו כנס עצמי, לא שאני אקנוס את אשתי והיא תקנוס אותי בחזרה, אלא שמישהו החליט, כעסתי, אז כל פעם שאני כועס, אני עכשיו נותן לעצמי כנס, שם בצדקה 151 שקלים, או איזה מטבע אחר שחביב אליי, דולרים, יהיו, היום כבר שום דבר, הוא לא הרבה. אז זה כבר סגולה, זה כנס, כנס אישי, לתת כנס לצדקה. קוף נון א', מטבעות, שטרות, אוקיי, סגולה קצת יותר פנימית שגם מופיעה בספרים, זה להיעדר בטבילה במקווה, מקווה בגימטריה זה גם קוף נון א', 151. וכתוב שהמים של המקווה זה חלק מהתכונה שלהם, רבי נחמן אמר שהמקווה הוא ממתיק את הדינים, המים של המקווה יש להם איזו סגולה מיוחדת להרגיע,
ולבטל את האש של הכעס, סיפר לי יהודי, סיפור מאוד מעניין, יהודי שהמשפחה של אביו, חלק מהם, הייתה להם כנראה גם נטייה קצת לכעס, ואצל חלקם הנטייה הזאת לכעס גם גרמה לזה שהם לא האריכו ימים, שנפטרו בגיל צעיר מרוב כעס, והוא קיבל סגולה מהרב מרדכי אליהו, אמר לאותו יהודי, שיקפיד לטבול במקווה כל יום, זה יעזור לו להיות יותר רגוע, וזה עובד, אנשים שרואים, זה מסוג הדברים שבאמת עובדים להקפיד על טבילה. עוד גימטריה, אנחנו כבר עם הגימטריות, אז כעס בגימטריה זה גם כנף, אז כתוב, זה עוד סגולה שיש, שכעס רק מתחיל ככה להתעורר, שבאדם מסתכל על כנף הבגד שלו, על הציצית שלו, אז כתוב שלהסתכל על הכנף של הציצית, זה דבר שהוא מסוגל לבטל את הכעס, זה גם נותן לנו... מזכיר לנו כמה זה חשוב להיעדר ללבוש טלית קטן, גם בלילה, לילה אולי הוא לאו זמן ציצית, זה לא זמן שחייבים ללבוש ציצית, אבל חסידים מהדרים בכל שעות היממה ללבוש טלית קטן, אז אלה שלוש סגולות שהן עוזרות בצורה סגולית להימנע מכעס, שזה לתת צדקה במיוחד כמניין כעס, להיעדר בטבילה במקווה, ולהיות הרבה עם ציצית, ומדי פעם כשצריך אז גם להסתכל על הציצית. עוד סגולה, יש סגולה מאוד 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 חביבה לדור שלנו. המנהג בתלמוד תורה, מנהג קדום אצלנו, שיש גם אוכל לכל חודש, והאוכל הכי הכי חביב שנהוג להכין בתלמוד תורה כמעט כל שנה, זה שזה מלמד שעושה את זה, מכינים אוכל לחודש טבת. מה האוכל לחודש טבת? זה עדיין, אנחנו בקו הזה של הסגולות. אז האוכל של חודש טבת, שזה החודש עם חוש הרוגע, זה שכאלה שהם משתדלים לאכול צימס. מה זה צימס? צימס שלוקחים גזר וממתקים אותו. גזר זה אותיות רוגז. אז כנראה שלאכול גזר שהוא ממותק טוב טוב, אז זה גם עוזר להמתיק את הרוגז. וזה גם מלמד אותנו שגם באמת באמת כמה שאמרנו בהתחלה שצריך להרחיק את הכעס, אמרנו שאת האש של התאווה אפשר להעלות אותה לקדושה, אבל את הכעס צריך להרחיק אותו לגמרי, ואנחנו רואים שגם ככל שאנחנו נרחיק אותו יש לו עדיין איזה סוג של מקום בעולם. האם יש רוגז טוב? אז הגמרא אומרת, כתוב לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר יגזו ועל תחתיו, אז זה סוג של איזה רוגז קדוש שיש לנו כלפי היצר הרע. אבל יש גם כעס פשוט, כעס אנושי. אוקיי, לפעמים מישהו שהוא לא כועס לעולם, אז אנחנו מרגישים שיש פה איזה אפתיות, איזה אדישות, איזה... כעס הרבה פעמים הוא באמת גם מבטא איזה אכפתיות, איזה מעורבות, זה איזה סוג של סימן חיים, כמה שזה דבר, כמו שהסברנו, אחרי שהסברנו כמה הוא שלילי, אז יש פה גם איזה משהו חי, משהו שמראה חיים. הרמב״ם אומר שמה זה בכל לבבך, אנחנו יודעים, אומר שאהבת השם צריכה להיות בכל לבבך בשני יצריך, זה כבר חז"ל אומרים. אז הרמב״ם אומר, מה זה בכל לבבך בשני יצריך? זה לאהוב את השם גם בשעת העברה. אוקיי, כתוב אפילו לדבר עברה, והגרסה אצל הרמב״ם זה גם בשעת העברה, שגם כשבאדם הוא בזמן של כעס, של העברה, של חרון אף, אדם צריך כל הזמן לזכור, גם ובמיוחד כשהוא כועס, לזכור שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אוקיי, כמו שאמרנו קודם, בן אדם כועס על משהו שקרה, לא? והרבה פעמים בסופו של דבר הכעס הזה הוא מתנקז כלפי הקדוש ברוך הוא. אני בסופו של דבר בן אדם מאמין. אוקיי, בסוף באמת זה לא אשתי, זה לא הזולת, זה לא אף אחד, זה הקדוש ברוך הוא. אז הרבה פעמים ממני, אם הדברים לא הולכים כמו שאני רוצה, אז בסופו של דבר, אני מאשים את הקדוש ברוך הוא. אז הרמב"ם אומר, מה זה לאהוב את השם בכל לבבך, בכל לבבך שאנחנו אומרים כל יום בקריאת שמע, הרמב"ם אומר, אז לאהוב את השם גם בשעת העברה, גם כשאתה כועס, אתה כועס על הקודש ברוך הוא, תזכור שאתה אוהב אותו. אתה צריך לזכור את זה טוב טוב בזמן הכעס. זאת אומרת, כשאני לוקח את הכעס הזה, אולי כועס על מה שקרה לי, ואולי אפילו זה כעס על הקדוש ברוך הוא שהוא גרם למה שקרה לי. את אותו כעס אני יכול וצריך לרתום אותו, ולהשתמש בו בשביל להגיע לתקשורת הרבה יותר אוהבת, הרבה יותר עמוקה עם הקדוש ברוך הוא. אותו דבר זה גם בין בני זוג. אם ברגע הכעס, הרבה פעמים לפעמים אנשים מרגישים שכעס זה סוג של שבירת הכלים, שעכשיו כועסים ולא חושבים כבר על שום דבר טוב, ורוצים לשרוף את הכל ולהרוס את הכל.
גם בין בני זוג, אם ברגע הזה של הכעס, בני הזוג הם זוכרים, הם חווים את זה, שאנחנו אולי כועסים על מישהו, ואולי זה לא טוב שאני כועס עליו, אבל הלוואי שלא הייתי כועס, אבל ברגע הכעס אני גם זוכר שאני מאוד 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 אוהב את בן הזוג, את בת הזוג, אז האש הזאת של הכעס יכולה אפילו להוסיף איזו אנרגיה חיובית לאש של האהבה דווקא. זאת אומרת, אני מרגיש שאני כועס, לא, שוב, אנחנו לא נותנים לזה לגיטימציה, אנחנו רק אומרים שכשזה קורה, אוקיי, אז אני מרגיש שאני כועס, אבל אני מרגיש שיותר מזה אני גם אוהב. וגם זה שאני כועס זה מתוך אהבה. למה אני כועס? אני כועס כי אני אוהב, כי אכפת לי, אני לא אדיש. כשזאת היא החוויה, אז הכעס הוא גם יכול להפוך לרצון, להתגבר על כל הניגודים. הוא יכול באמת לעורר אהבה, שהיא אהבה כאש. הרב פעם הסביר את, את המעלה שיש הרבה פעמים בזיווג, שמגיע דווקא אחרי שבני זוג משלימים, שדווקא לפעמים אחרי מריבה, אז יש אחר כך אש גדולה של אהבה. מאיפה האש הגדולה הזאת של אהבה מגיעה? היא מגיעה מזה שגם בזמן המריבה, אז הם כל הזמן זכרו, והרגישו את החוויה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. שככל שאנחנו כועסים, כמה שיש פה איזה אש של כעס, האש של אהבה היא הרבה הרבה יותר חזקה, והאהבה שלנו היא הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר פנימית, וממילא גם האש הזאת של הכעס, היא יכולה רק להזין לטובה את האש של האהבה. יש שני דימויים בחסידות לאהבה, יש אהבה רבה ואהבת עולם, יש אהבה שהיא אהבה כמו אש, ואהבה שהיא כמו מים. כשאצל בני זוג, הכל הוא הולך על מי מנוחות, אז יש בין בני הזוג, יש אהבה כמו מים. כתוב שזה כמו אהבה של אח ואחות, שהם מאוד מאוד דומים אחד לשני. אבל בין איש לאישה, שהם לא בהכרח צריכים להיות דומים אחד לשני, דווקא בגלל השוני, בגלל הניגודיות שיש בין בני זוג, אז יש שם גם אצל בני זוג גם אהבה כאש, זאת היא אהבה שהיא אהבה שהיא פוריה ומריבה, ומולידה, אהבה שיכולה מאוד מאוד להוליד ולעזור. ודווקא אז מתוך המריבה, אז מגיע פיוס, שהפיוס הזה הוא הרבה הרבה יותר אוהב אחר כך המריבה, והרבה הרבה יותר עמוק. אז נסיים עם מתכון, איך מכינים צימס, כל אחד היום כבר ליל שישי, כל אחד עוד יכול, כל אחד ואחד עוד יכולים להספיק, להכין צימס, יש הרבה הרבה מתכונים, אפשר למצוא, אבל לוקחים גזר, אפשר לעשות זה גם עם גזר גמדי, כפו מישהו שהרוגז שלו הוא רוגז גמדי, יכול לעשות את זה עם גזר גמדי, ואפשר גם לעשות את זה עם, עם גזר רגיל, ולחתוך אותו לפרוסות, מתגנים את הגזר, מתאים, לא הרבה שמן, קצת שמן בסיר, מתגנים ככה את הגזר, עד שהוא קצת מתחיל לשנות את הצבע שלו, אחרי בערך 10 דקות שהוא מתחיל לשנות את הצבע, אז אפשר להוסיף, מי שאוכל סוכר אפשר להוסיף איזה כוס של סוכר, מי שלא אפשר להוסיף דבש, אפשר להוסיף קצת קינמון, ציפורן מי שאוהב, ולתת לזה ככה לאט לאט, על אש קטנה, ולבחוש את זה, לתת לזה לחסות, לבחוש את זה על אש קטנה, לאט לאט זה מפריש נוזמים, אפשר להוסיף צימוקים מי שזה טעים לו, לבשל את זה לפחות שעה, עד שהגזר, שהרוגז נהיה מספיק ממותק, יש כאלה שממש עושים איזה תבשיל עם בשר, אז כל אחד יכול לנסות עכשיו להכין גם צימס, לכבוד שבת, בעזרת השם, אז שנזכה כולנו בעזרת השם להמתיק את הרוגז. טוב, בשורות טובות, שבת שלום, לכולם, שחודש טוב ומבורך, בשורות טובות, להתראות.